כל התמונות מערך הדבש שלחו לאיבוד. אתה חייב טכנאי מחשבים. חזרת מקניות והמקרר החליט להתקלקל? את חייבת טכנאים מקררים. מהיום זה קל. עם שירות פיקס תוכלו להזמין אנשי מקצוע בקלות. במחשב, בסמארטפון או בטאבלט. כל אנשי המקצוע אצלנו מדורגים ועברו ביקורות. ואם בעל מקצוע מקבל דירוג נמוך, אז פשוט לא תמצאו אותו אצלנו יותר. אנו מציגים עד ל10 בעלי מקצוע בכל תחום ואזור, וכמובן מפקחים על התהליך ומגשרים במקרה הצורך. בקיצור, מהיום הכל תקין. וממש בקלות. בשירות פיקס תמצאו מחירון עדכני לכל תיקון ושירות. שירות פיקס. הורידו את האפליקציה עכשיו, או פשוט גלישו לאתר www.sfix.co.il